גוט, קוויטל רבויסאי. יולי נשמע סימן מרוס ורוסוס מרדכי. כל הרעש הזה, זה בלי שכל החבר'ה כאן אפילו עושים אה. זה כאילו מגיע מהצד. גוט קוויטל, זה קצת עצוב בשבילי, פרטי, כאילו, החג שאני הכי אוהב זה כמעט נגמר, כל השמחה שהיה לנו, גם בבוקר, גם בערב, ריקודים, שירים, אוכל טעים, קשמיס, רוכניס, טוירה, מורבב עם, חברים טובים, זה כמעט הולך. אבל הנה אנחנו כאן, ערב שמחס טוירה, יושבים ולומדים טוירה. זה יום מאוד מאוד חשוב לי ולכמה מהחבר'ה מ-MDY, זה דף קוף חוף א' בבאסרה, נגיע לשם בעומד בייס ואני אסביר בדיוק. הגיע הבעל הפרשה היום והביא לי מתנה, זה בקבוק מאוד יקר, זה, אני יודע, 300 שקל, משהו כזה. כאילו, להגיד לי שהוא זכר שזה דף קוף חוף א', זה נוגע, הוא בא עכשיו בזום ואני אסביר לכם הכל, מה זה? אלי גלר כתב לי מייל באנגלית, אני לא אקריא את הכל, אבל זה טוב לזכור שכל מי שלא התחיל שניים מיקרו ואיכו תרגום, זה זמן מצוין. אפשר להתחיל כל השנה, אבל מה? כולם אוהבים להתחיל מההתחלה, תחילת השעה, עשה זה. אז עכשיו זה פרשס ברשס. ממחר, אחרי שקוראים ברשס, מותר להתחיל לעשות שניים מיקרו, אפילו כדאי. הייתי מציע גם לעשות זויסה ברוכה, למה לא? זה קל, יש כל כך הרבה זמן שמחכים לעליות וזה וזה, אז לעשות את זה, למה לא? היום נתחיל בשניים מיקרו. הרבה אנשים עושים את זה, גם, אני לא מזכיר אותו מספיק בשיעור, אז אני אזכיר אותו עכשיו, בני רודניק למשל, בפורים, הוא הפסיק את הסעודה ועשה שניים מיקרו, למה? הוא עשה מזה הרגל, זה יכול להיות הרגל, זה עוד דבר שמתרגלים, וזה נעשה חלק, זה לוקח, בואי סי, אני אמריקאי, אז הקריאה שלי לא כמו שלכם, אז זה לוקח לי 8 דקות ביום, אתם אפילו יותר מהירים מזה, 7 דקות, ככה, פח! ממשיכים מעלה. או, דרך אגב, אני צריך להגיד, מזל טוב לרבליו, שלום, הוא עשה סיום. על איזה מסכת זה היה? ברוכס? סוכה. סוכה בסוכות, כמו אבילנה גויין. עליו שהוא לא גרוניק, אולי הוא כן. אבילנה גויין היה עושה סיום בסוכס, כל יום בסוכס, סוכה, כל יום בפסח, פסוחים, כל שבת, מסכת שבס, כן. אז זה משהו, אוקיי. אז מזל טוב לזה. מה שהוא אומר זה, שהוא לא היה כל כך בדף היומי, אבל הוא הקשיב לאיזה שיעור, ופתאום שם הזכרתי, לפני 3 שנים, הזכרתי 2 מיקרו. יש איזה משהו, אני לא יודע אם זה כל כך לישראלים, יש איזה וואטסאפ של, לא יודע איפה זה בדיוק, שיש שם הרבה אנשים שנותנים כל שבוע הגרלה של $50. ההוא שבא לוואטסאפ אמר לו, תשמע, אולי תתפוס את זה אתה, אני כבר לא עושה וואטסאפ, אני זורק את הוואטסאפ שלי, אני צריך אבל שמישהו יתפוס את הקיצור, אז הוא הלך עם זה, והיום יש מעל 1,000 אנשים, והוא אומר שזה שינה לו את החיים וכולו וכולו וכולו, כל זה מדף היומי, אפילו שהוא לא עשה דף היומי, אבל זה הוא נותן יישר כוח, ואז הוא אמר שהם הוסיפו $1,000 למי שמסיים את הכל, אוקיי, רבו יישא, הנה סוכה של מישהו, עם הדף, עם התמונות, עם הכל, זה מיידי ברקוויץ. כאן יש לנו עוד פעם את רב ישראל, לא מסכים אותו מספיק, ודניאל, אבל זה הרב גולד מלוס אנג'לס, הוא בן אדם מאוד מאוד מפורסם, יש לו סרטונים כאלה על חיזוק, הוא כנראה מפיק של סיפורים אדירים של זה, בתשבוב כולם רואים אותו, יש לו אלפי אלפי צופים. אז הוא היה בסוכה של הליכטרס, אז יש כוח, הוא גם הגיע, כשהייתי בלוס אנג'לס, הוא הגיע לשיעור, הוא כן עושה את זה, לא עושה, בקיצור, טוב. רבוי זה אנחנו עוזים בדף קוף חוף א', שזה אומר שזה 120 דף לתוך בו בבאסרה, אנחנו מסיימים בו בבאסרה בפחות מחודשיים, זה הפלא כאן. אז הנה שאלה, האם עושים סיום, אתה שומע רבליו, האם עושים סיום לא רק על מסכת סוכה, האם עושים סיום על חומש ברשס, מי שמסיים את חומש ברשס, האם עושים סיום? לא, חומש אחד. אתה עושה למה? מה?
האם עושים סעודת סיום? להביא את כל החבר'ה לעשות מסיבה רצינית. וואי, סיימתי חומש בריישס. זה משמח. אבל כן, זה לא המנהג לעשות סיום על דף אחד. אם זה ייתן חיזוק. אם זה ייתן חיזוק, למה? בסדר, האוילם אומר שכן. אני אומר שאסור, יש איסור דה רייסה. לא, סתם, אני צוחק. סתם, כן. אומר, מה? חיים אמר, בדיוק, יפה. כן. אומרת הגבור, אנחנו עוזים דף קוף חוף ומדבייס למטה ולבי שם הדלס, לוק זה ירשו, ואין לו את כל הזה, זה שאמרנו, הפורס נדור משלוי של יויטס מנולו, להזכיר לאוילום, מי שלא מכיר את הרב, נחמן סלצר, לא כל כך ייהנה מזה, אבל זה שולו של יויטויס, והנה, תסתכלו טוב טוב איך זה עובד, פונק, מעיף אותה משם, הוא יושב כאן, נחמן סלצר יושב כאן, הוא, מי שמכיר, מכיר, מי שזה, הוא אוכל אצלי, הוא יושן אצלי הלילה. אז זה ממש עובד טוב. מה? כן. אסור, אסור לשבת שם. אז איך יודעים שלהתיר נדר, בן אדם עשה נדר, יש הרבה אנשים שכל מיני דברים, הם אכלו, לא יודע מה, הקפידו על חול ישראל, ויום אחד לא. כל מיני דברים כאלה, מנהגים שעשו, אחד עשה דף יומי והפסיק. צריך לעשות את הרוסנדורים, כן? זה נהיה חלק ממנו. יש לנו כאן בחדר, אני כל פעם שאני חושב על זה, הוא מתקן מטוסים. איך קוראים לך שם מאחורה? זה חזק. חבל שגיל לא נמצא כאן, גיל היה מאוד נהנה. מטוסי סילון, מטוסים ענקים, הוא מתקן את המנועים ואת הכל. יש לנו כאן, הוא גר בטלסטון, מגיע מטלסטון. איך קוראים לך צדיק? מאיר סילבר. איך? מאיר סילבר. מאיר סילבר? זה גשמק. טוב. לא, כי אתה... לתקן מטוס צריך רישיון. כאילו, אתה לא יכול לתקן מטוס, אתה לא יכול לנגוע במטוס אם אין לך את הרישיונות. זה לא מכונית שאתה יכול להרים את זה, להסתכל ולעשות כאילו, ואתה לוקח מברג ועושה ככה. ואם אתה לא יודע לעשות, אז אתה מביא את זה למטוס. במטוס אסור לנגוע, יש איסור, איסור. אתה הולך לכלא עם זה. צריך רישיונות רציניים, יש לו את כל הרישיונות, זה סיפור רציני. טוב. ושם, אתם לא נהנים מזה, אני כן, וגיל היה מאוד נהנה לפגוש אותו. טוב, ושם את הלסלי, גזי רשו, ועבור זמדור משלי של ידיד מלואו. נאף כאילו מדסניה וידבר מוישס מוידי השם אל בני ישראל. מכירים את הפסוק, כן? רבי יוסי הגלילי אומר. טוב, אז זה הרבה פעמים הגמורה עושה איזה חידה, זורקת חידה, פשוט, אי אפשר להבין את זה. זה לעצור ולחשוב. מה קורה כאן? מוידי השם נאמרו, רבי יצחק גלילי אומר, מוידי השם נאמרו, עכשיו תשמעו מה זה נשיקה מהקודש ברוך הוא. תשמעו מה זה, אני אומר את המילים, אתם לא, תקפצו. שבס בריישס. כאן המילים הראשונים, בדף קוף חוף א', שזה באמת, זה הדף של מחר, כן? כל העולם לומד את זה מחר בעצם. שבס בריישס, זה רק שלוש פעמים בכל השעס. שתי המילים האלה. זה אחד מהם כאן. לא ינמרו, שבס בריישס לא ינמרו. מה זה שבס בריישס? לא הכוונה, כמו שאנחנו, כן, מחר זה שבס בריישס, לא ממש. זה השבת. כל שבת זה שבס בריישס. השבת שנברא בבריאת העולם, זאת אומרת, כל שבע ימים יש לנו שבת, שזה שבס בריישס. לא, אז זה לא כתוב מיד ה'. אבל מה כתוב כאן? כן. אז שוב, זה ממשיך, החידה ממשיכה. בנאז היו אומר, מיד ה' נמרו, הפורס נדורם לא ינמרו. מה קורה כאן? רבי יויסי בר נוסון גומר לו, לו, מסניסה ולא יודע לו, לפירושו. הוא למד את הברייסה כאן, והוא לא הבין. הוא לא הבין מה כתוב כאן. עוזר בעשרי דרב שישס לנרדו ולא ישכחי. הוא הולך, בואו נראה את המפה. הוא הולך לנרדו, קצת שמאל למעלה, לא תפס אותו. עוזר בעשרי למחויזו, אשכחי. אני חושב, לא ראיתי שכתוב את זה, אני חושב שצריכים ללמוד מכאן משהו מאוד רציני. מנרדו למחויזו זה 500 קילומטר. הוא הולך 500 קילומטר. עכשיו, זה לא כמו היום, אתה עולה על מטוס, איש רכבת, מכונית, 500 קילומטר, בזמנם. להבין ברייסה. להבין דבר אחד, כך כתוב כאן, לא? אחרת הגמורה לא הייתה אומרת, כאן, הוא הלך, לא מצא. הלך, שאל את רב שישס, מה פשט? לא. קודם הוא הולך לנרדו, לא יודע כמה זמן לקח לו להגיע לנרדו. לא כתוב שהוא היה גר בנרדו, לא משנה. בוא נגיד שהוא היה גר שם. עוזר בעשרי למחויזו,
ואז הוא עלה 500 קילומטר עד מחויזו, לשאול אותו, מה פשוט בברייסה? היום זה כל כך קל, אתה עולה על היוטיוב, יש לך שיעורים, זה וזה, יש אנשים, אני אומר לכם, אני מכיר אנשים, שהם גרים כאן ברחוב הזה, על נחל נועם, לא צוחק, נחל נועם, ורואים את השיעור הזה כל יום, והם לא היו כאן אפילו פעם אחת בשנה הזאת. פעם אחת לא. כן, מכיר. מה יש לשאול? ואני רואה אותם, אני שואל אותם, נו, כן, אמרת את הבדיחה הזאת, עוזים, אז למה אתה לא מגיע? לא יוצא, ולא שהם ביישנים, כי הם פעם כן היו. אני אומר לכם סיפור. הכל קל היום, זה ממש קל. טוב, יש איזה דבר. הולכים עד, מה יש, להבין ברייסה. עוד זמן, שכן, למחוי זה אשכרה, אומר לי, מה מיד השם הוא שבס ברישן לא ינמר? מה כתוב כאן? מויד השם חגים כן, ברישס לא. אומר לי, מויד השם צריכים קידוש בזדן. איך עושים יונטף? איך אנחנו יודעים שסוקס זה התחיל ככה ביום הזה? כי היה קידוש החוידש בראש חוידש, ולפי זה אנחנו יודעים, 15 יום אחר כך זה ככה. אבל שבס ברישס אינו צריכו קידוש בזדן. לא צריכים לקדש את החודש כדי שיהיה שבת. שבת מגיע אם אתה רוצה את זה, אתה לא רוצה את זה. הם דווקא אומרים ששבס, מה? כן, זהו. עם קודש ועימד כל שבת וכל שבת, זהו. את הקדושה של שבס, זה בא ממילא. ככה הם אומרים, ששבת, מה? לא, לא, אני אומר משהו אחר עכשיו. שאתה נכנס לשבת, אם אתה מכוון לזה או לא מכוון לזה, הקדושה עולה עליך, מתלבש עליך. ביום טף צריכים לכוון לקדושה. זה אחרת. שבת יותר חזק מיום טף. סוגת עד החמינה, היינו חושבים, הוי לוחסי ויגע במויד, אוי, סטיבוי קידוש, בזדן כמויד, אוי, הנה, הפסוק. הפסוקים, מויד יהיה השם אשר תקראו יסמי מקרואי קודי שלם מויד. אחר כך כתוב בפסוקים, שיש יסיום תיוסם מלוכו ויהיה משהי שבש הבוסוין. אז כתוב ביחד, מויד יהיה השם שבש הבוסוין. אז אינו חושבים זה אותו דבר. קומש מלון שלא צריכים לקדש את השבת. מה מיד השם נאמרו, אפוס נדום לא נאמרו, ומה הכוונה? יפה, היה כדאי להגיע עד מחוי זה בשביל זה. אבל מה הכוונה בחלק השני? שכתוב מויד יהיה השם, אבל לא כתוב אפוס נדורים, מויד יהיה השם צריכים מומחים. כדי לעשות ראש חוידש, אי אפשר שלוש אדיוטס מגולחים, אומרים, צריך רבנים רציניים, זקנים ארוכים והכל. למה? איך אנחנו יודעים? כי כתוב כאן, ויהיה מהשם אל מוישה ואל אהרון. החוידש הזה לוחם ראש חדושם, זה דווקא מוישה ואהרון? ואיפה השלישי? אומר הרשב"ם, כי אי אפשר לעשות בזן שוקול. אסור שיהיה שתיים, צריך שלוש. בסדר, אבל התורה אומרת, חשובים. אין לך יותר חשוב בדור ההוא ממוישה ואהרון. אפילו סלצר לא. אבל הכל לפי הדור, כמו שרבי משה פיינס אמר. לפי, אולי בדור שלנו, הסלצר כן, אי אפשר לדעת, כן. בסדר, אני שומע. כן, זה בעיה. אבל שאלה טובה. נראה לי שדיברנו על זה פעם. הוא שואל שהם אחים. משה ואהרון אחים. מה? כן, זה קידוש חודש, זה אומר שזה דיינים, זה דיון למומחים צריך כאן, כן. זה כנראה לא בעיה. עדיין אחים. לא, אין פה נגיעות בעניין של קידוש החודש, מאחים. נכון, אני יודע, אבל אם זה בא בשביל הזה, בשביל, איך קוראים לזה? בשביל ממושג של דיינים, אז הוא שואל שדיינים עשו להם את זה. דרך אגב, אני חייב, שכחת להגיד את זה כל הסוקס. כמה פעמים דיברתי, סיפרתי, לא יודע אם בעברית סיפרתי את זה, אני יכול לספר את זה שוב, אבל בסוקס, לפני הרבה שנים, 5-6 שנים, עשינו סעודה בסוכה של מנחם מטה. אז בזמנם היה 20-30 אנשים, אז הגיע גארי בן משה, הוא הגיע לכל ארוחת בוקר. הגיע לארוחת בוקר, ובגלל שהוא היה שם כבר ארוחת בוקר, ואז הוא נשאר עם השיעור. אי אפשר לדעת מי נסחב ממה. כאילו מביאים,
ותגידו לי, אם סיפרתי, כי אם סיפרתי את זה, זה היה השבוע, שסיפרתי את זה באנגלית, שאבי קמיאנסקי, עשיתי איזה סיום בבית שלי, נראה לי איזה חולין, משהו כזה, משהו כאילו לפני תחילת השס. אז הוא שאל אותי אם הוא יכול להביא את, את אח שלו. באנגלית. אז אמרתי לעצמי, אני חושב לעצמי, רגע, אני הבאתי קייטרינג, זה היה יקר אז, בזמנו, זה היה 250 שקל לבן אדם, שהוא עושה בבית שלי. להביא את אח שלו, מה, הוא לא למד איתנו אפילו דף אחד. טוב, אבי חבר טוב שלי, בסדר, טוב. אז הוא אומר, גם את אשתו? לא רציתי. כן, כן, ודאי, תביא גם את אשתו. עכשיו, בסדר, בואו נגיד שאני אגיד בלא שנקי, הם יותר מודרניים, הרבה יותר מודרניים. אם אשתו לא כל כך נכנס למצב, בסדר. שבו, נשים היו בסלון שלי, אנחנו ישבנו כאן והם היו שולחן לידינו. אבל מה שקרה זה שהוא, מאז הוא התחיל להגיע לשיעור, גם אח שלו, הלל, חלק גדול מהשיעור, ויום אחד הוא אומר, תשמע, יש משהו, קוראים לזה יוטיוב. אתה יודע מה זה יוטיוב? אמרתי, לא ממש. הוא אומר, כדאי, תתפוס, אתה כבר מצלם את זה בפלאפון שלך, אז תשדר את זה לכל העולם. אמרתי, למה? הוא אומר, ככה, תשדר את זה לכולם, אתה לא יודע מי יראה מי זה. ושם זה התחיל. אותו אחד, שלא חשבתי שאני צריך להזמין אותו, אבל אמרתי, טוב, עוד 500 שקל. כפרה. והוא, וה-500 שקל האלה, זה מאוד השתלם, כי הוא הזה שנתן את היצעה, ואז היינו הראשונים, כאילו בזמנו, זה היה לפני, שאף אחד לא עשה לייב, זה היה לנו לייב, ומשם קיבלנו, בוא נגיד, את התורם הכי גדול של MDY, אחד שעושה גלישת מים וזה, וזה היה אז, אז הוא מצא אותנו שם, הוא עכשיו הגיע, אתה מכיר, טוב. אז אני אומר שאי אפשר לדעת, שמביא מישהו לסעודה, למשהו, אי אפשר לדעת מה קורה שם. בן אדם, הוא התחזק, הוא יתפוס את הדף, גארי, הוא הגיע לארוחת בוקר בחינם, בסוף הוא נתקע כאן כמה אלפי שעות שהוא נתן לשיעור, הוא היה היחידי, כל השנים, הוא אפילו יום אחד חופש שלו לקח, 5 שנים רצוף, הוא היחידי שהיה עושה את מה שדייב עושה עכשיו, בצילום הזה. טוב, והייתי גגנגן, אומר את הגמורה, סוקת הייתך מילון, כבר אמרנו. איפה? ואו, ראשי המטוס כסיב. אז כתוב, בנדורים שצריך ראשי מטוס, לא מספיק, הדיויטויס. עומר אבחיז אמר רבי יוחנן ביוחד מומחה. אז זה מה שהגמרא הביאה את התירוץ הזה, כמו שרבחיז אמר בשם רבי יוחנן, זה כאן. שמה? יש שתי מושגים. יש 3 הדיוטות, אנשים כמו סטפנסקי ו... ואיך קוראים לו? ואבי קמיאנסקי, כן? זה אח של... הנה, דיברנו, הנה, זה קמיאנסקי, זה בצד ימין, כן? זה ככה נראה אבי קמיאנסקי היום. זה הבן אדם האמיתי. יוסי קליין זה בצד שמאל. ויהיה או 3 דיויטויס, או יוחד מומחה. אז זה או זה או זה, זה לא רק ככה, כן? זה או זה. ראשי מטיס אומר יוחד מומחה. אז זה, הגזיר שוב מלמד אותנו שולש אידיוידיס. נא לא עושה, אומרים שם גמליאל. או, אגדת, רבוי זה אגדת. לא יהיו יומים טובים לישראל כ5 עושה באוב וכיום הכיפורים. טו באוב ויום כיפור זה היומים טובים הגדולים שיש לכלל ישראל. אז הגמור תביא עכשיו 6 סיבות למה, והם לא חולקים אחד על השני. זה, כל אחד ראה את זה בצורה אחרת. שבהם בנויס ישראל יויצס בכלי לוב און שאולים. אז, בגדים לבנים זה הדבר הכי זול שיש. וכדי לא לבייש את מי שאין לו, אז היו שואלים, אפילו הבת המלך הייתה שואלת את הבגדים של הבת של הכהן גדול, כאילו כל אחד יותר מהנמוך שלה. הבת של המלך, מה, חסר לה בגדים? יש לה בגדים הכי יפים שיש? לא. היא מראה שהיא גם צריכה ללוות בגדים ממישה אחרת. אז ככה שעניות לא יתביישו. בכלי שלא בעון שאולים שכדי שלא לבייש את מי שאין לוי. גם אני, אתם יודעים ש... תמיד שואלים אותי בכל מקום, אני לא זוכר. למה? כדי לא לבייש מי שאין לוי, כן? או שבאמת אני לא זוכר.
לא זוכר, זה שבוע שעבר. כן. כדי שלא ילווה יש איזה מי שאין לו. זה מעניין שהיום עשו מהבגד הכי פשוט שיש, מהלבן הזה, שאז התחיל המנהג שם ללבוש לבן, עשו מזה, זה הבגד הכי יקר היום. אין בגד יותר יקר, נכון? סמלת קלה? זה הדבר הכי פשוט. כן. תכריכים, קיטל. גם היום אתה הולך עם קיטל. עושים לי צורס בשביל הרב. כן. היית ער כל הלילה? הלכת לישון עדיין? גם הוא היה. לא, אתה מי אתמול בלילה עכשיו אתה ישר ואתה מגיע לשיעור? באמת? איזה קדושה, אתה שפיץ קדושה עכשיו. באמת, כל הכבוד. מי? כן? הלכת לישון עדיין? הוא לא הולך לישון עדיין, תראה אותו, הוא רדום כזה. ואפילו לא צוחק על הבדיחות. טוב. טוב. אז מה קרה שם? מה זה כל הבגדים האלה? אז ביום כיפור, ביום כיפור, ביום הכי קדוש שיש, אז הבנות היו יוצאות לכרם והיו רוקדות שם. עושים ריקוד. והבחורים היו באים, וביום כיפור, ביום כיפור. כן, אם מישהו היה מציע כזה דבר היום, הוא היה בחרם הכי גדול שיש, היו מעיפים אותו מהארץ. לא, אין. מה אתה מציע? שבחורות ירקדו, ובחורי ישיבה ילכו ויסתכלו? זה, ביום כיפור. אז אני, אז שלמדנו את זה, נראה לי שזה היה בן יהודה שאומר, ש... להראות שהמצווה של להתחתן זה גובר גם על הכי על על יום כיפור. חסם סויפר אומר משהו אחר. חסם סויפר אומר, אבל אפשר לתפוס את זה. הוא אומר ביום כיפור, זה נראה לי שזה מה שמתכוון. יום כיפור זה יום שאין יצור. מה זאת אומרת יום שאין? בני אדם מאוד מאוד רציניים. אף אחד לא רוצה לעבור עבירה ולא רוצים לקשל במרויס אסורים וזה וזה וזה. זה היום, אז דווקא שם שם את זה שלא יהיה בעיה. אנשים מאוד רציניים. אז הם באים לשם, בואו נתחתן וזהו, אבל לא, שלא יש אוילילוס ויעשו מזה מסיבה רצינית. זה לא זמן של אנשים של הפקרות, זה היום הכי רציני, לכן שמו את זה שם. אבל הוא מוסף גם שזה בא לתיקון, שבן אדם עבר השמיר סעיניים וזה, אז דווקא ביום הזה הוא בא והוא שומר על העיניים שלו, הוא עושה דבר טוב בעיניים שלו, הוא נכנס לזה. טוב. מה? אז בוא נראה, כן, יש כאן עוד, זה ממשיך, הסוגיה ממשיכה. מי, מה? מה אתה רואה? זה לא היה נבר השאלה הזאת. השאלה הזאת לא. מה, על הריקודים? כן, על הקדושה. זה אני לא יכול לענות. זה לא נראה את התירוץ. יש לי שאלה על האוילום. מי? איזה בן אדם? הוא לא תפס אישה, אלא אישה תפסה אותו. אתה צריך לדעת את זה. גם אתה. מי? לא. לא, לא, לא. בקרם. הלכה להקרם. מי אמר? לא, הוא צודק. הוא צודק, שאול. שאול הלך, משיך ממעלו, הוא היה יפה תואר, ואשתו תפסה אותו. היא אמרה, אני רוצה אותך, והוא הלך כזה, הוא לא היה, הוא לא הלך לריב. יפה. נו, רב יצחק, אתה יודע, כי אתם מעייפים, זה הבעיה. אתה חצי יושן. איך אתה צריך לדעת את הדברים האלה ככה? כן. תכף אני יוציא את הדף. אה, אני תודה. לא, בצחוק. אין כאן צחוק, זה היום, זה ישן רב עכשיו, זה הכל רציני. אז אומרת, גם הרבה שלהם יום הכיפורים יום סליחו, מכילו, כן? זה היום, מישהו בא אליי ואמר לי שהוא שמע את השחיונו השנה, בגלל שאמרתי את זה בשיעור, באמת, הוא אמר, זה באמת, זה היום הכי שמח שיש. שחיונו וקיימונו וגיינו ליום הכיפור, זה היום, איזה שמחה, יום סליחו ומכילו. דרך אגב, היום, זה גם, היום, זה ישן הרבה.
זה כאילו הסוף של הסליח ומחיל, או מחר, שמין הצרס. זה זמן מאוד טוב להתפלל. ככה אומרים, זה סגולה להתפלל, לבקש דברים. היום הקדוש ברוך הוא מקשיב יותר מכל השנה. היום, שנה רבה, מחר, שמין הצרס, זה חלק מהזה, לא? ככה אומרים. אתה רוצה להסביר את זה אולי? יש את היום כיפור, יש את החסימה, והיום זה הצ'קים, מחלקים את הצ'קים. המסירה הסופית. הסופי, סופי, סופי, סופית. כן? קרי עם עין. עם עין, לא עם א'. מה? מי שלא נחתם עדיין, או שהוא נחתם לזה, נחתם ועכשיו... הכל פה הם כדאי להתפלל קצת היום. כמו שהוא עשה, זה פלא פלואים. כל הלילה, גם עירון, גם שיעורים, גם לא הולך לישון. זה רציני. טוב. יואים שניתנו בו אילוך איס אחרוי נויס. זה היום ש... זה עוד 40 יום בשמיים, ועוד, ואז הוא הוריד את זה כאן. אלו חמישה עושה בו אבמאי. הוא אומר, ידע משמואל, יואים שיעורים שבותם לא וזה בזה. כאן יש את השש פשוטים. זה היום שיעורים שבותם לא וזה בזה. מה הכוונה? אז לפי כל מה שלמדנו, אנחנו מבינים את זה טוב. מה זה יואים שיעורים בו השבותם לא וזה? מה, אסור להתחתן את שבט עם שבט? רק? מי? כמו שהוא אמר, מי שקיבל ירושה, מי שקיבלה ירושה, היה אסור לה לעבור לשבט אחר, אבל היום הזה אמרו, זהו, זה רק דור אחד, ואז כולם, זה היה אחדות אמיתי. פעם זה היה מאוד, בל זה בל, סטמו זה סטמו, ספרדים זה ספרדים. אז יש אחדות, כאילו כולם יכולים להתחתן אחד עם זה, זה היה... אז תבטל את הסיפור של ירושה. מה? אז תבטלו את הסיפור של ירושה. לא, זה כבר היה קצת, זה היה זה, זה כבר לא משנה. בהתחלה. לא, זה באמת עבר משבט לשבט, ירושות עברו משבט לשבט. אם היה כזה סיפור שאישה ירשה את אבא שלה, לא היה בנים, אז נכון, זה יעבור, אבל כמה כבר יעבור? דירה אחת, נו, שיעבור. פעם זה היה חלקים ענקיים, כל בית שמש לבנו סלופחות. אז זה היה בעייתי. העירייה זה לפי הנחלות. העירייה של צוות, לטפל בדירה בשביל נחלה של שבט אחר. עירייה אתה דואג עכשיו? מה זה? כל שבט היה להם את העירייה שאחראית לנקות את הרחובות. מי דורוש? זה הדובור. דובר זה לא יהיה נוהג אלא בדור זה, כמו שאמרנו אתמול. כתוב זה הדובור. אתם זוכרים? היה שלוש זה הדובור בשכות החוץ וגם בנדורים. וגם בירושה היה כתוב זה הדובר, אבל זה רק היה לדור אחד. רב ובא וכאן הוא אמר רבי יוחנן, יואים שהות הרשבית ביום לא בבקול. זה גם שמחה עצומה, שהרי כלל ישראל נדר, שהם לא התחתנו בן יום, לא נשאר זכם ביום, רק 600 אנשים. וזה רק היה לדור אחד, תכסיב, ואיש ישראל נשבע במצפו, לאמור, איש ממנו לא הייתם ביטל לבן יום, לאישו אסור להתחתן איתם, מי דורוש ממנו ולא מבנינו, אבל לבנים שלנו מותר, כן, אנחנו נשבענו, אבל לא לבנים שלנו. רבדים בבא יוסף, אבל שוב, כל הדברים האלה נכונים, אין כמה מחלוקת אם זה קרה או לא קרה, זה, הכל קרה בטו באוב. רק השאלה, מה העיקר? מה אתה זוכר כאן? אני בדיוק, מישהו שלח לי, זה משהו מדהים. כי אני כל כך מתפעל מכל העילויים שיש לנו בכל לדרך אגב. עכשיו, זה מזכיר לי, כל חג יש להם מבחן, אז עכשיו זה 1,800 דף. 1,800 דף הם עושים מתחילת שעס, כל הכל שלנו. כמעט כל הכל, לא, כל הכל, רוב ה... אז יש לנו עילויים כאלה, ממש, הם שולטים בכל דבר. ראיתי אישה, בחורה, בת 18, שהיא לא שוכחת דבר אחד בחיים שלה. אין דבר אחד, קוראת ספר, יכולה להגיד לך כל מילה. מה שקורה, אז שואלים אותה, אז רצו לראות איך זה מגיע, איזה, יש לי איזה שינה, יש רק, יש, מצאו שש, עכשיו מצאו 100 אנשים כאלה בעולם. יש 100 אנשים בעולם כאלה. אז כל דבר ששואלים אותה, אומרים לה, בית כיסלב תופשים מן בייז. תוך שנייה אומרת לך בדיוק מה קרה בחדשות, טה-טה-טה-טה-טה. אז לא, אבל זה היה מעניין, כי אצלה החדשות זה יותר מה שיותר פופולרי, עם שחתים ושחקנים, לא יודע מה. אבל יש אנשים אחרים שהם יותר, היו יותר רציניים. אז כל אחד תופס את ה... מה קרה בטו באוב? הוא אומר, זה מה שקרה. אז זה גם נכון. אבל אני חושב שזה, זה העיקר. או, והוא חושב זה ככה. זה הכל קרה בטו באוב. כל אחד, מה, כל אחד תפס משהו אחר. זה הדובור.
דרך אגב, זה מאוד קשה. הייתה נראית נורמלית, כאילו, לא הייתה משיגנר, כי יש סוונט, שזה זוכים המון, אבל הם לא... אבל מה שהבעיה זה, שהיא זוכרת כל עוול שנעשה לה, כל צער שמישהו צייר אותה, כל מילה, אז היא חיה את זה כל הזמן. היא לא יכולה לשכוח שום דבר מה שאמרו לה, גם בתור, גם ברע. אז הם, היה להם פגישה, מה? לא, אבל זה על מדרגה הכי גבוהה שיש. אין דבר, כל משפט שנאמר, שאמרו בחדשות, אתה אומר משפט, היא אומרת בדיוק מה קרה אחר כך. בשניות, הכל. זה מתועד, זה כמו... מחשב, פשוט מחשב, בשניות. היא לא חושבת, הכל טק. כן, אני רואה, חשבתי כל הזמן על השס, איך היא הייתה תופסת את הטוי, הכל, הכל, הכל. אפשר להבין גדוילים, כאילו שהיה, אולי גם להם היה. כן? דרסיב, יוצא שבת ביום דרסיבי, כן אמרנו. רבדים ואנחנו יודעים שכל אובוי מייסי מידבור. זה היה יונטב גדול, למה? כי נגמר המייסי והמידבור. רגע, אז יש כאן רשבם, וזה הוורט, אני אמרתי לכם, זה מהוורטים שאני הכי אוהב, אני אוהב לחזור על הוורט הזה, אז נחזור על זה עוד פעם, אפילו שאני יודע שאני אמרתי את זה לכם תוך חודש. אז כתוב ככה ברשבם למטה, אתם יכולים להסתכל בפנים, שכל אובוי מייסי מידבור, במדרש איכו, יום שבו תבואי החיפר, שהפסיקו לחפור, מה קרה? דום רבי לוי כל ערב תשבוב, קרוז יויצה, הכל יצאו לחפור. כל כלי ישרול, 600 אלף אנשים בכלי ישרול חפרו 600 אלף קברים. חופרים וישנים ביניהם, אומר הרשב"א, מביא את המדרש, שהם היו חופרים וישנים בתוך הקבר. ובשחס הקרוז יויצה, יבודו החיים מן המייסים. אז היו יוצאים 600 אלף אנשים, מינוס כמה? 15,789, כי אם לוקחים 600 אלף ומחלקים את זה ל-38 שנה, כי זה הכל התחיל אחרי המרגלים, אז זה 15,789. ובויט גילוי סיוני זה תסבוב אלף, הוא פרויטרויט, זה הפרויטרויט, זה ה-789, חסם בכל שונו. וככה הורסו 40 שונו, את כל 40 שנה במדבר היו חופרים, כשהיה יוצא הקרוז, יום שונו, הרי 40 שונו. שורה אחרונה עושו כן, מה? קרוז. אני לא אשכח. קרוז, קרוז. בעוד כל עצמו ונים של שלימים, אומרו שם תהיינו בחשבון. אז מה שקרה זה בשנה האחרונה, נכנסו 15,789, נכנסו לתוך הקברים שלהם, והם ידעו שהם ימותו, והם קמו בבוקר, והם היו חיים, מה קורה כאן? אומרו שם תהיינו בחשבון, אולי עשינו טעות בחשבון, וכן, בעשור הבוי, ובדקו, אז נכנסו לקבר למוחרת, ויום אחר כך, וכם יהודה לה, וכם יהוד בייס, וכם יהודים, עד שמאל ישיארו, עד שהירח היה שלם. זאת אומרת, עטו בוב, וכם זה שמאל ישיארו, אמרו ביטל הקדוש ברוך הוא יסף זהיר כושם, ילולנים ועשו מישתה ושמחה ויונת. או, אז הנה אבות, חייבים לחזור על אבות רבו ישי, מה אבות? אתה לא זוכר את אבות? או, אז אני חייב לחזור על זה עוד פעם ועוד פעם. זה הוורט שלי. מהוורטים הכי טובים ש... השאלה, למה הם ניצלו? והתירוץ, בגלל שהם התפללו. נשאלת השאלה, ודאי שהם התפללו, אבל גם שנה שעברה כולם התפללו. שהיה 30,000, 31,000 בוא נגיד, שנכנסו לקברים שנה לפני זה, אז וואי התפללו. התירוץ, שלא התפללו כמו השנה האחרונה. כי כשיש 30,000, ואתה יודע שרק 15,000 ימותו, אתה אומר לעצמך, אולי אני באלה שלא ימותו. אולי אני מה-15,000 שלא, זה כבר לא נוגע, אני כבר ניצלתי כל השנים, אולי זה לא אני. אתה מתפלל, אבל אתה לא מתפלל. מתי אתה מתפלל עד הסוף, עד ה-100%? בשנה האחרונה, שאתה יודע, אין. כולם מתים היום. הלילה כולם הולכים למות, למה? כי כל שנה 15,000 מתים, והנה אנחנו 15,000 בתוך הקבר. וואי, איזה תפילה זה. זה התפילה הכי טובה שיש, הכי שלמה. שבן אדם יודע ב-100% שהולך למות, אז זו תפילה של 100%. כזה תפילה, הקדוש ברוך הוא הקשיב והציל אותם. אז רואים איזה יסוד עצום. יש תפילה ויש תפילה. יש, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה. יש תפילה, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה. אין לי כלום, רק אתה. ברגע שאתה יודע שזה רק אתה, זו תפילה שונה לגמרי. זה אולי אותו המילים, אבל זה לא אותו כוונה. זה יסוד עצום בתפילה. זאת אומרת, דום אמר, כן, שמעת את זה ממני פעם? כן, כן. לפחות פעם אחת.
לא, עד שאני כל ומייסים מדבור. ויהוי דיברו עם מוישה, כי כתוב בפסוק, ויומר, תמיד זה היה ויומר. שנאמר, ויהי כאשר תמו כל אנשי המלכה ולא מזמין קרב העם, וסומך לי, וידבר השם אליי לאמור. זה כבר דיבור אחר. זה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם מוישה כמו חבר כבי אוכל. לא סתם הוראות, תעשה ככה, עשו ככה, זה ויומר. זה בלי, למה? כי היה מייסי מדבור ואי אפשר להיות קרוב ככה. אי אפשר לשמוח כשמתים. אבל ברגע שהם הפסיקו למות, אז חזר הקרבה למוישה, וידבר השם אליי לאמור, אליי דיבור. עוד פשט, הוא לא אמר יום שבית בו ישה בנון, פרדסויס, שאוישי וירוב, פרדסויס זה האנשים, החיילים האלה, שירוב בנבות, שם אותם על הדרכים, שכלל ישראל לא יעלה לרגל. הוא לא רוצה שיעלו, מה? שלא יעלו לבית המקדוש. שאוישי וירוב על הדרכים, שלא יעלו ישראל לרגל. באותו יום, הוא אמר, שאפשר כן לעלות לרגל. דרך אגב, זה גרם לגולוס. למה? כי ברגע שזה היה מותר, אז כולם היו צריכים לעלות. ואנשים לא עלו. אז זה בעייתי מאוד. רמסנו אומר, יום שניתנו הרוגי בית תר לקבורו. זה יום שקברו את הרוגי בית אחרי כמה שנים שהם לא היו כפורים. ישבו שם בחוץ. תאום רמסנו, זה יום שניתנו הרוגי בית תר לקבורו. תקדמו יבנה, אתם והמתים. הרי... מה זה? זה למעלה אצלך? כן, זה נשמע כמו שהוא כאן. הרי ברכס המוזן די רייסה, זה רק ואוכלתו וסבותו וירחתו, זה שלוש ברכות. הם הוסיפו ברכה רביעית, הטוי והמיטב, שמה? הטוי שלא ישריחו, אחרי כל כך הרבה זמן בחוץ, לא היה סירחון. אמרתי לכם שמה שה... האחיין שלי אמר לי שהסירחון של המחבלים שם בעזה זה מסריח, אז לוקחים את ה-D9, עולים עליהם, מפוצצים אותם, ואז קצת חול ושלום. שלא יהיה סירחון, זה לא טוב. לא היה סירחון מהמייסים, והמייטב שניתנו לקבורו סוף סוף, היה להם קבורת ישראל. וזה רשם שיהיה קבורה לכל אלה שצריכים את הקבורה שלהם שם. אז מה זה קשור לברכת המזון? למה דווקא זה? זה תקרונה שתקנו, אתה יעמד, הקודש בורו. ואז זה נשאר לדוירויס. אתה שואל למה זה לדורות? זה אני לא יודע. רבי רבי זה המתר והיו יואים שפויסקים בוי מליחויס עצים למרוח. מה הוא אומר? הוא מסביר למה? מה? כולה הודעה. לדורות? אני חושב שראיתי פעם משהו אחר, שהטוב והמתים זה קשור לברכת המזון, כי האוכל לא מסריח בתוך הגוף, והוא ניתן לגבורה. זה מסריח מאוד, רק לא מריחים את זה, כי זה פלח שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, כן? מסריח מאוד, וזה, אפילו שיש לנו פתחים והכל זה פתוח, בעצם עד לשם, אפשר להשחיל שם משהו עד לתוך הזה, אבל לא מריחים את זה, פלא פלא. אולי כן מריחים את זה, רק אנחנו כל כך רגילים את זה, אנחנו... כן, מה? ביתר נחרבה, היא לא עתידה לחזור עד שיבוא משיח, ולכן זה מחוז לבני ירושלים. ביתר נחרבה, וזה... לא יחזור, קרן ישראל לא תחזור עד שמשיח יבוא. קרן ישראל לא יחזור עד שמשיח יבוא, ואז זה חלק מהברכת המזון. אוקיי. רבו ישראל, זה הדבר הגדול. דף קוף חוף א'. למה? למדנו לפני 7.5 שנים בפני שמואל, אני והחברוסה שלי, רבי ידידיה קרמר ורבי מנדי אוירבך. ולמדנו את הסוגיה הזאת. זה נתן הרבה הרבה חיזוק לרבי מנדי אוירבך. למה? כתוב ככה. זה היום שפויסקים בוי מליחויס עצים למערוכו. המערוכו זה המערוכו. זה המזבח, כן? ועל המזבח יש את המרחות. זה המזבח. המזבח הגדול, שמביאים את כל הקורבנות, ועל זה יש את העצים. כך זה נראה יותר קרוב, כאילו יש את ה... כל יום היו שמים שם את העצים, היו צריכים לחרוץ עצים למערוכה. תעני רבי אלעזר הגדול אומר, כיוון שהגיע חמישה עשר באוב, מכיוון ש... היום הזה הגיע, טובוב, תושש כוח שחמו, כבר אין הרבה חום,
ולא היו קורסין עצים למרוך. זהו, הפסיקו כי תולעים ולחות זה לא טוב לעצים, אז היו מפסיקים, לא היו חותכים עצים. אומר רב מנשה, וקורו לי יוים טובר מגול. זה יום ששוברים את הגרזינים. ככה קראו לזה. בואו נראה אם יש לנו את הוידאו. לא היה, הנה, יש איזה חצי ביט. מה? זה? זה רק תמונה. טוב, לאמריקאים יהיה. נכון, מדברים על זה. זה, הנקודה הזה, זה, כי מגל זה לא קשור לכאן. זה גרזן. אז יש כאן, אז זה עובד ככה. הרשב"א מביא שהשמחה זה שבאותו יום השלימו את המצווה הגדולה הזאת. זה השלמת מצווה. לכן מביאים מכאן ראיה שמשלימים כל ספר. הנביא יוסף מביא את זה. אחרונים מדברים על זה הרבה, שעושים סיום, עושים סעודת מצווה על כל ספר, על כל דבר. היה, אם אני כבר מדבר על זה, אז אני אקפוץ, היה, יש כאן נחמן סלצר, סיפר את הסיפור הזה כמה וכמה פעמים, היום דיברתי איתו דווקא על זה, אז אני אספר לכם, היה אחד מוטי, לא זוכר את השם שלו, הוא היה כזה בחור כזה, הוא היה אוהב לעשות הרבה שטויות, הוא היה קופץ ממטוסים, היה... הם מקשיב לי מיוזיקה אולי לא הכי קשרה, כל מיני דברים, בחור כזה בישיבה. ויום אחד הוא עושה סיום על חומש. ואבא שלו היה לו חנות בשר. אז הוא הביא הרבה בשרים, הוא עושה מזה מצב, והחברים ככה צחקו עליו, ככה מאחורי הגב שלו, אתה עושה סיום על חומש? נו, באמת. מוטי. קיצור, אחר כך הוא עשה סיום על בן איש חי, על כל ספר בן איש חי, שוב, סיום עוד יותר גדול. וככה כל פעם הוא היה עושה סיומים, כולם היו צוחקים עליו. מה הוא עושה סיומים? ויום אחד הוא עשה סיום השעס, זה לקח שנים, הוא הגיע מהליקופטר, הוא שכר אולם ענק בפתח תקווה, סיפור אמיתי שקרה עכשיו, אולם ענק בפתח תקווה, וזה, והוא הגיע מהליקופטר, נחת שם בתוך האולם, עם תזמורת של 10 כלים, וזה משהו רציני ביותר. ויש אחד כאן שהוא היה בשיעור הראשון שאני מצרתי ב-MDY, קוראים לו שמולי קופרשטיין, אחד מזקן ג'ינג'י, אתם מכירים אותו, לא יודע, מכירים. אז הוא ראה אותו אחרי כמה זמן, והוא התחיל לדבר איתו על מיוזיקה ועל זה, והוא אומר, לא, אני כבר לא... וזה, לא, קופץ מה... לא, לא, כבר לא צונח, לא עושה זה. מה כן? אני יושב ולומד כל היום, הוא נהיה איזה רציני ביותר. והוא הסביר לו שהסיום, זה מה שהוא עושה סיום, זה עשה... זה, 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 זה נגע, כל פעם שהוא עושה סיום, זה שינה אותו בפנים. עשה איזה שינוי, איזה משהו, משהו קרה לו בפנים. זה היה, טוב, זה היה חיזוק כזה, כזה לץ כזה, שנהיה רצילי ביותר. טוב, הכל פונה ואויפן. הוא אומר, למה כאן לא עשו סעודה? ומוישה אומר, למה לא עשו סעודה? כי לא כל אחד סיים, עשו רק, הביאו עץ אחד, זה, אבל אם אתה מסיים ספר שלם, אז כן. אוקיי. עכשיו תסתכלו, חבל, לא שמתי את זה על המסך, אבל בתחילת רבינו גרשוים, למעלה, איזה 5 שורות מלמעלה, אפשר להתחיל, 3 שורות. כן, יואים שפוסקו מליחו איזה עצים למרוכו. לפי שוש, או יועסוק עם מליחו איזה עצי המרוכו, תשמעו מה כתוב כאן ברבינו גרשום. הוי מזבטלים בתלמוד תורה כי הם עסוקים לחתוך עצים. אבל לא יעשו יום, פוסקו ועשו יום טוב, שמכאן ואילך היו עוסקים בתורה. אומר רבינו גרשום, שמכאן ואילך היו עוסקים בתורה. אז בדיוק לפני 7.5 שנים, ממש בדיוק ליום, שזה היה לפני 2711 יום, שלמדנו בבאס דף קוף א', אז מני יויבך אומר לי, תשמע, אתה עושה נדלן, אני עושה יהלומים. אני, אין לי הרבה זמן ללמוד תורה. אני רוצה להיות כמוך. אני רוצה לעבוד פחות, לעשות כסף טוב, וכל אחד חושב, נדלן זה קל. טוב, לא משנה, אבל העיקר,
אז הוא עשה החלטה, אני לא צוחק, הוא עשה החלטה אז באותו יום. הוא אומר, זהו, אני טוב ומעגול, כך הוא אמר. אני אהיה טוב ומעגול, אני שובר את הגרזינים שלי, זהו. ואז הוא נכנס לאיזה, לא, הוא כל פעם היה, אני טוב ומעגול, טוב ומעגול. וככה, ותוך איזה חצי שנה, הוא מכר את כל היהלומים שלו, הכל, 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 והתחיל לקנות אז נדלן, שזה היה חכם מאוד, לפני 7.5 שנים. והוא אומר לי שהחיים שלו השתנו לגמרי, הוא באמת, הוא שם המון המון שעות בתור, הוא מלמד בחורים, הוא מגיע לשיעור כאן בבוקר, ואז הוא משיך הלאה לכולל וזהו, הוא בישיבה של רב ליף, והוא שם הרבה יותר תור, כי הוא טוב ומעגול. ואני זוכר שאז אני אמרתי, אני לא זוכר את זה, החברות שלי תמיד מזכיר לי, עשיתי רמז ממש לא טוב, אבל קוף חוף א', נו, תעשו אתם רמז לדבר הזה, לא. אז זה הכי טוב שיצא לי, זה קרדומויס חולם אוירבך. ככה, חוף, אני יודע שזה לא חס, זה חולם. קרדומויס חולם, אבל חבוס שזוכר את הרמז הזה כל השנים, ותמיד מזכיר לי, בבאסר, תפקוף חוף א', קרדומויס חולם אוירבך. וזה מחלום לזה, והוא הגיע אליי היום בצהריים, עם הבן שלו. והוא נתן לי את זה, הוא אומר, אתה זוכר? אתה יש לך זה גדול בזה, ואני רוצה להודות לך, תפקוף חוף א'. לא, כל בן אדם יכול לתפוס חיזוק, זה לא צריך לעזוב את העבודה, זה קצת פחות לעבוד, קצת יותר תוירה, קצת זה, זה חיזוק. מה? אני לא יודע אם בזום, הוא לא אוהב שאני מדבר על זה. דיברתי על זה בטיינס דף למד אומן בייס, גם כן. ובדיוק כשהוא הגיע לבית שלי, בדיוק בשנייה שהוא הגיע, אמרתי, אני רוצה לראות מה אמרתי אז. וזה, והוא הגיע, דיברתי עליו, כאילו, שרונה, זה היה יפה מאוד. טוב, אז לא, אבל, לא, זה חיזוק, כשבן אדם אומר, אני הולך, כל החיים שלו, כל מה שהוא ידע זה יהלומים, זה מה שהשבר שלו עשה, זה מה שהגיסים שלו עושים עד היום הזה, זה כל החיים שלו, הכל, הוא אומר, אני עוזב, מה שיעשה, זה משהו שאני אוכל ללמוד קצת יותר תוירה. הוא אומר, שאלתי אותו, נו, אתה עושה יותר כסף מה זה? הוא אומר, תשמע, אני לא עושה יותר, יש איזה יותר פוטנציאל. אבל העיקר זה אני לא צריך לנסוע לתל אביב כל יום. כי הוא היה נוסע כל יום לתל אביב, עכשיו הוא כאן בשכונה. טוב, כל אחד יכול ללמוד מזה משהו, לא יודע מה. עוד דבר שאני, או, אני חייב להגיד לכם את זה. יש זמן? זה כבר מאוחר מאוד. אבל אני אגיד לכם, כי זה חיזוק גדול. יש אחד, קוראים לו בנצי נובק, הוא בא לשם, מכירים אותו? אתה מכיר אותו כי... אחותו היא טייסת באלעל, טייסת חרדיה עם 8 ילדים, והיא הקלה של רב שפיגל. אבל קוראים לו בן צינובק, הוא הזה שהביא את הצולה לרמת בית שמש. הוא טיפוס, הוא עושה הכל לבד. הוא בא אליי לפני כמה ימים, הוא כבר שנתיים עשה את זה בבית שלי שם, הוא אומר, תשמע, מה, שכחת לדבר איתי? אמרתי, לא רצית להטריר, אני עושה ארוחת בוקר בשבילכם. עכשיו, מה זה ארוחת בוקר? הוא לא מביא צ'ק של... 6,000 שקל, אמרנו, הנה, שילמתי לארוחת בוקר. הוא עושה את הכל לבד. הוא עושה היום, אני אומר, הייתי כאן בתפילה בשבע בבוקר, הוא כבר היה מוכן, הכל היה כבר זה. זה אומר שהוא היה שעות שעוד, והוא מביא את כל המשפחה שלו. כולם עובדים אצלו, כל הילדים הקטנים, הצעירים, המבוגרים, כולם, אשתו, כולם. עשו שקשוקה ופסטה, ושלוש סוגי פסטה, ועוד זה, ועוד זה. ושקשוקה ל-200 אנשים, כי הוא הביא לי לבית מגשים של הכל, כל דבר מגש. של שקו, ואת הבייגלים הולך לקנות לבד, והוא סיר את השולחן לבד. מה אני אומר? ואז הוא קם, הוא לא אוהב לדבר ברב וזה וזה, הוא אמר, לי יש הקורס הטויב, ואני עושה. ומישהו שאל, ואחר כך הוא התקשר אליי, הוא אומר לי, כן, היא שאל אותי, כמה זה עלה? כמה זה עלה כזה דבר? הוא אומר, כשמגיע להקורס הטויב, אין כמה זה עלה. הוא אומר, אם יש מישהו חולה, ואתה צריך להביא אותו לבית חולה, אתה מתחיל לשאול כמה זה עלה? זה לא נוגע, מביאים, חושבים אחר כך כמה זה עלה. עושים את החשבון אחר כך. כאן, אני אמרתי, זה מה שצריך לעשות, זה הקורס הטוי. זאת אומרת, יש בן אדם שעושה, יש בן אדם שלא עושה. הנה, אפשר ללמוד ממנו, באמת. הוא תופס את הדברים בידיים, ועשה את כל האוכל, הכל, הכל. הכין את השולחנות. גם השאירו לו שם, בכנסת עשה משהו, ואף אחד לא ניקה. הכל היה מלא צ'ול, את כל הכיסות. הוא בא, ניקה, הכל, הכל, הכל. אפשר ללמוד מזה. צריכים ללמוד מזה. טוב. לא, זה אותו טיפוס, זה שמתחיל את הצולה, זה שעושה את זה, הוא גם בונה לעצמו בג' בית לבד, עם הידיים שלו, הכל, את היסודות, הכל, הכל, טיפוס. אבל אפשר ללמוד ממנו, אפשר גם לבנות בית לבד. טוב, והייתי גי גנגן אין שס. עכשיו אפשר ללמוד קצת, תוירה.
אוי אוי אוי, לא, זה חרבה, זה דברים חזקים, טוב הרמה עגול. מכאן ואילך אתה מויסף יויסף. אז תראו מה שכתוב כאן, רבויסה, הנה, זה ממש זה. מאותו יום שלא צריכים לעבוד, מאותו יום שלא צריכים לעבוד, צריכים להוסיף תוירה. גם צריכים ללמוד בלילה, כי הזמנים, היום יותר קצר, אז הראשונים אומרים שצריכים ללמוד, מוסיפים שעות בלילה. שאיני מויסף, אבל חס ושולם, זה אל תקשיבו כל כך. שאיני מויסף, יוסף. הוא יוסף, מה זה יוסף? מה יוסף? טוני רב יוסף, תקברי אימי, כללה. מי שיש לו את האפשרות ללמוד קצת יותר והוא לא לומד, השם ירחם, אני לא רוצה להגיד את המילים. תסתכלו בגמרא מה שכתוב כאן. קיצור, זה הפוך מעריכוס יומם. טוני רבונה, שיבו קיבלו עוז כל העולם כולוי. אתה לוקח שבע אנשים, ואתה הולך מהצד הזה של העולם, עד הצד הזה, אתה פספסת כאן דבורים נפלויים, רב ברמן, דבורים נפלויים. אני אספר לך אחר כך. איזה, יספרו לך על מנדי אוירבך, על בנצי נובק, ממש, דבורים נפלויים שאתה... הייתי פה. אה, שמעת על מנדי אוירבך גם? לא, מנדי אוירבך לא שמעתי. זה אפילו יותר, אפשר ללמוד ממנו. אחרי שאתה דורש מאנשים להיות כמו בנצי נובק. אני לא דורש, אפשר ללמוד ממנו, מכל בן אדם אפשר ללמוד. יש לנו את בני רודק שעשה סעודות כאן בידיים שלו, באמת. הוא עושה את הבשר הזה, כבר דיברתי איתו על זה, אתה לא, דיברתי, אמרתי. יש אנשים שעושים, יש אנשים שאוכלים, אוכלים. ואז הם קמים והולכים, אפילו את הצלחת שלהם לא שמים בזבל. יש ויש, אפשר ללמוד מבן צינויות. קיצור. טוב, ביתר. אתם מכירים, כן? שמישהו אחרי ינקה בשבילי, מה, אני צריך לנקות את הזה שלי? טוב, בואו, אנשים וקיבלו, אז כל העולם כולו. אם אתה לוקח עכשיו אנשים, אתה יכול ללכת מתחילת העולם, מאדם הראשון עד היום, ותגיע. כמו שאומרים, שבחמש אנשים אפשר להגיע לטראמפ. אני מכיר את ההוא, והוא מכיר את ההוא, ותוך חמש אנשים אתה מגיע לטראמפ. אז מישהו שלח, ודווקא זה צריך להיות תלמידים וצדיקים. ככה משמע מהרשב"ם. מישהו שלח, רואה אדם, הוא ראה את אדם הראשון. שם, רומנטו שלח. יעקב, רואה שם. אמרום, רוס יעקב. כנראה שהוא לא סובר שיעקב הבינו, לא מת. אחי השילויני, רוס אמרום. אליהו, רוס אחי השילויני, ועדיין קיים. או, מכל אלה, אתה סומר ששכבה סושר לא מתה, הוא לא סובר שהיא לא מתה, היא כן מתה. אחי השילויני, רוס אמרום. מה, אחי השילויני ראה את אמרום, ואוקסי, ולא ינוי סמם איש, כי עם כל בן יפון וישו בנון. ממש, הסוגיות שלמדנו קודם, רק שניים נכנסו לארץ ישראל, קולב וישוע. אומרם, נו, נו, נגזר גזירו על שפוטי של לוי. אחי השילויני היה לוי. אז לא מדובר על לוי בכלל. דכסיב, במדבור הזה ייבלו וגריכם וכל בגדיכם וכל מספרים עם עשרים שונה ומעלו. מי שפקודו מבין העשרים, יוצא שיבזה של לוי, שפקודו. וואי, הנה, יש לנו חצי תמונה כאן. זה הכי טוב שיצא. זה, מה זה? אתם יודעים מה זה? זה ה-15, כל הכלל ישראל שקוברים את עצמם. וזה ה-15,000 שנשארו, מסתכלים ואומרים, וואו, יש ירח מלא. אוקיי? אבל בלוי כתוב, נושא ישראל יש בני כוס בתוך בני לוי, וכתוב מבין 30 שונו ומעלו. זאת אומרת, הוידה מתחילה ב-30, מי שקודם בן 20, יוצא שבן 20, שקודם בן 30, ומשאר שבטים לא יעיל, מה, לא היה אף אחד שנכנס לארץ ישראל מכל השבטים האחרים, ותניא יום במנשה ומוחם במנשה שלא יודעים מיעקב, ולא מסיא שנכנסו לישראל לארץ. הם כן נכנסו לארץ ישראל, שנאמר, ויעקב מהם, אנשי יואי, כיש לא איש משיש האיש. זה פלא פלואים, שיהודים היו הולכים למלחמה, אף אחד לא היה מת. לא היה כזה דבר שמתו. כאן מתו כ-36 אנשים. מה זה כ-30? אתה רוצה להגיד 30, אתה רוצה לעגל את זה, אז אתה אומר 40, מה זה? כ-36, בערך 31 אנשים מתו, זה לא כל כך מדברים. מה זה כ-36? ודאי, 36 ממש, דברי ביהודו, אמר לו ירמי חייבי, וכי נאמר 36, ואלו נאמר אלו כ-36. אלו זה יום במנה שיש שוק הקירובה של סנדרין, בסנדרין יש 71, אז רוב זה 36. אז רואים שהוא נכנס אז. אלו אמר רבי אחי בר יעקב לא נגזר גזירה, לא היה פורס בן 20 ולא היה יוסף בן 60. כמו ש... זה שוב חזור על מה שדיברנו. כל הגזירה זה רק בין 20 ל-60. לא היה פורס בן 20 ל-60 מבין 20 שנה ומעלה, ולא היה יוסף בן 60. גומר ומעלו, מרחין, יש גזיר שווה. מעלה יוסף בן 60 כפורס בן 20. אז בואו תסתכלו שנייה
על, על ערכין. ערכין זה בן אדם שאומר, ערכוי אולי. הוא מצביע על מישהו. עכשיו, כל בן אדם יש לו ערך. זה לא, אפילו שאתה בן אדם מאוד מוצלח, אתה בין, בין הגילאים של 20 ו-60, אתה שווה כמה? 50. אבל מישהו בין, בגיל 19, כמה הוא שווה? 15. לא. 20. 20, תסתכלו בירוק. בין 5 ל-20 שנים, הוא שווה 20. מעל גיל 60, הוא בין 65, כמה הוא שווה? רב שפיגל, כמה אתה שווה? מה? שגורניש. 15. אתה שווה 15, עוד פחות מבחור בין 19, כן? אבל אני רוצה שתשימו לב שזה 15 ו-20, זה שתי מספרים שונים. מעל גיל 60 זה כמה? 15. מתחת לגיל 20, זה 20. אז בואו תסתכלו בגמרא, איך זה נכנס? מה לאלון יוסם מבין 60 כפוחס מבין 20? יותר מ-60 זה כמו בחור שהוא בן פחות מ-20, שזה לא ממש מדויק, נכון? זה לא אותו דבר. הכוונה זה פחות מ-50. הנקודה הזו זה לא 50. אלה בני 20 עד 60 יש להם 50. כל השאר זה לא אותו דבר. 20 מה שטוב, רב שפיגל, אתה שווה יותר מכל האנשים האלה. 15, לא אישה בת בין 20 ל-60? בת כמה אשתך? גם בת 65? אוקיי. אתה שווה, אתה שווה. לנו אתה שווה הכי הרבה. אבל בערך אין לא. מה לה, יוסף בן 60 נגבור בן 20? אבקה, יוסף בן 60 נגבור בן 20, וכל הגזיר זה רק על אלה בין 20 ל-60, ולא מעל 60 ולא מתחת ל-20. רבו ישי, אגוד יונטף.